כן. אתה תגיד לי, אני דופק ברקס ברגע שאנחנו בזור. אוי, תראה ברכב! יואו! אני כל כך פרו! אז זה התוכנית. פה. אתה תמיד כזה חץ? איפה? פה, בוא נקפוץ פה. אני רוצה פה בצהוב. איפה? מה? מה אתה מדבר, אחי? בצהוב. זה המים. נכון. אני לא רוצה. אבל למה? לא יודע, סיבות של אשכרה כיף לי לנצח במשחקים. דבר אליי, דבר אליי. אוקיי, וואו. אחד נק. הם לאתך? בתוך המסעדה, בתוך המסעדה. בתוך המסעדה, הבנתי. כן, הוא מרים אותו, הוא מרים אותו עכשיו. אני בתוך המסעדה. הוא מרים אותו, אתה תראה אותו בפנים. תודה. אוו, הלו, ביוטיפל. זה אני חייב. אם יש להם משהו ל-MP, תביא. יש להם 9 מילימטר, וקוויק דרו. אחלה, תביא. ולאחד יש תספורת, כאילו, הוא ניסה לחכות את סקירליקס, ניסה, אבל ממש לא הלך לו. והוא נראה כמו חיבור מאוד מוזר של וין דיזל עם סלנה גומס. יש לי אקסטנדד. אתה צריך? שאתה משתמש כאילו? מה? ההלמט לבל 3. כן. אם אני... זה מהדברים של אם אני מוצא וזה לא יהיה בשבילי, אז אני אגיד, היי שמעון! היי שמעון! היי! היי! יש במיקום הגיאוגרפי שבו אני נמצא כרגע כלי שריון אשר נלבש על הראש שלך ברמה של 3. אבל עד שאני אגיד את זה, kindly fuck off. איננו? פה. בסוף, בדיוק בסימון הטוב, לקראת לכיוון הסימון הטוב. בשטח הפתוח כאילו? בבית האדום, קיצור, מאחורי הבית האדום. הבנתי, הבית האדום הראשון זה דרומה ממך. הנה, קלעתי. איפה הוא? נאק דאון. בבית? כי לא, היה אחד מחוץ לבית, את השני לא ראיתי יודעין. והנה, רצית רכב, קיבלת. יפה, כל הכבוד. וואלה, כל הכבוד. היי, פאק אוף, זה שלי. מיין. אז מה היה לשני? אז תירה עליהם. אתה הבחור עם האקדח. תפסיק לפנות. תפסיק למצוא. איפה הם עדיין מאחורינו? אתה תגיד לי, אני דופק ברקס ברגע שאנחנו בזור. אוי, תראה ברכב! יואו! אני כל כך פרו! לא, תצא מהרכב, תעצור את הרכב! יובה נסויית. איפה הם היו? בבניינים. איי, כן, אל תירה. שמעו, הוא גאון. הורדתי אחד. הוא גאון, אני אשלח קצת... אני אשלח לכם עכשיו לסרטון. שמעו, הורדתי את השני. פאקינג גאון. אנחנו משחקים טוב, אחי. שקט, אני ושימון... תראות? אולי הם טעינו. הנה, קלטתי. לא, פה, איפה שערך, כן? קיל. הוא ירה על חבר'ה שיבואו מסאופיסט, עזוב אותם, בוא לזון. בוא, מעבר לגבעה, לגבעה בסאוף. הוא ירה על מישהו. המישהו שהוא ירה עליהם עכשיו ירוצו בחופשי אלינו. ולא היה לו כפול 4, היה לו כפול 2. יהיה גם? אני ניחשתי, כי הוא היה לו כאן. אופה, אצלי. אני בא. אל תבוט. קאז, בלט. איפה השני? לא יודע. איפשהו ווסט ממני. איי, בלט, ווסט ממני, ווסט. קיל. יופי.
אנחנו צריכים לסנן, אתה רוצה להגיע לזון הכי קטן, אינטנסיבי ביותר, עם 80 אנשים יורים אחד על השני? ששם זה באמת מסתכם בעניין של מזל ולא... או, קלעתי, צפונה. מה צפונה, אחי? מיקום פלוס מינוס. קיל אחד, אוקיי, זה ואלי, אז אנחנו נצטרך להחזיק פה. ואז נוכל פשוט לסגת ברגע שהם יבואו לכאן. הנה! או, שיט, שתיים פה אצלי! צפונה. נק לאחד. קיל. תתרפא. שתי קילים דפקתי. קוראים שיהיה פה אנשים. יש, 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 צפונה. שתיים פה, דרום. נק, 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 נק. אוח, לא, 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 לא. קיל. לא. עונה, הכדורים של ה-SKS פשוט איטיים. וגם כי אני אקום, אבל כאילו, בעיקר כי הם... ממשיכים לרוץ, אתה... אני יודע, או, יש, פגע לי במחוות, תודה. 10 אנשים, תחכה פשוט. הופ, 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 הופ! בלט, יו, בנברות, מאחורה ומקדימה. טוב! בלט, תן לי רוט עליי! אני לא יודע איך ניצלתי את זה. אתה יודע איך ניצלתי את זה? כי אני לא. But did you die? חמש עשרה. מה, 15 קילים? כן. טוב. די, בלט, לא, די, די, לא, די, תפסיקו, למה הוא כזה טוב, למה הוא כזה טוב? תפסיק להיות כזה עקום. ישר, כלומר, תפסיק להיות כזה ישר. בלט, שטח פתוח וים גבוהות. איפה הוא? הנה הוא. איפה? הנה הוא יצא אחי, מצד שמאל אחי, באבנים, באבנים, הנה הוא בכביש, בכביש. אני לא חושב שזה מי שירה עליי. זה מי שירה עליך, זה חבר שלו. לא. למה? טוב! איזה הדשוט. הבחור אל שכח שרץ עליך. עוד שתיים. אני לא אוהב יותר SKS. אני לא אוהב יותר SKS, אחי. עוד ארבע. שתיים פירקתי שם. אתה שובר C, אחי. אתה שובר את ה-C שלי עכשיו. תגיע ל-20 קילים, זהו. שקט, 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 אני לא חושב שאני אגיע. בלייד, שטח כזה פתוח אני חוצה, אתה קולט... מלמעלה מהגבעה. כן, אני יודע, אני קלטתי. בגבעה מ-West. מ-West, כן, קלטתי. אבל אני חייב לחצות את השטח, גם אם יתחילו עליי לראות עכשיו, זה עניין של מזל, וזהו. זה עליי? לא, מצד ימין. אני יותר מפחד מצד ימין. תן להם, תן להם, תן להם שיורידו אותו, תן להם. כמה יש לי? 17 בינתיים. לך לגופה, תבדוק אם יש משהו. לגופה גם בזון נראה לי. לא, הגופה לא בזון. וגם אני לא בזון, זה הבעיה. אבל העץ הזה נראה בזון. לך לגופה, אז קודם כל, תבדוק מדקיטים, אם אתה צריך בוסטרים. אני לא צריך, אני לא צריך, אני לא צריך, אני לא צריך כלום. טוב! זהו, זה השתיים האחרונים, אחי. יובה נסוויאת. הם לא שם, אחי, הם כן, באזור הזה של העצים. הם יצטרכו לרוץ עליך בשטח פתוח.
עוד אחד נשאר. מצד ימין, AWM. בלץ. תיזהר, AWM אחי, תיזהר. זה האחרון ששרד. זה האחרון. יש לי כבר 20 דרך אגב. בסדר, אתה צריך לעבור, זה עושה 21. אם אתה הורג אותו אחי, שברת לי את ה-C. שקט, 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 שקט. אני הולך עליו, אני הולך עליו, אני לא רוצה להסתכן. אל תרוץ ממנו. יש! יש! יש!